שלום, אני כהן אלון, מנכ"ל רשת שניצליין. שניצליין קיימת מאז שנת 2000. אנחנו מתמחים בייצור של מגוון של שניצלים, בטעמים שונים, וכל התוספות הנלוות בצד. בשניצליין תוכל למצוא שניצל קלאסי, צ'ילי, סומסום, עזבי טיבול. תוכל למצוא תוספות נלוות על יד כגון פירה עם שבבי בצל מטוגן, פתיתים, אורז, ספגטי ברוטב עגבניות, ירקות מעודים. בימי החורף, מרקים משתנים בכל הסניפים שלנו ברשת. אבל הייחוד של שניצליין נמצא בזה שאנחנו מפיקים הכל בזכות עצמנו, לא קונים שום דבר מבחוץ חוץ מחומרי גלם. הסוד שלנו והיכולות שלנו הם לעשות את הדבר בשימוש בחומרים הטובים ביותר ובזמן ההכנה הקצר ביותר. כל ההליך הוא ייחודי מאוד לרשת שניצליין. כמובן אני רוצה לציין גם את היועץ הקולינרי שלנו, ינקלה שיין, שמלווה אותנו לאורך כל השנים. בשניצליין אנחנו נותנים ללקוח שלנו להיכנס לתוך בית, אנחנו אוהבים להכיר מה כל לקוח אוהב לאכול, להכיר אותו בשם. הקהל המיוחד ביותר אצלנו, שאנחנו שמים עליו דגש, הוא כמובן חיילים על מדים, אני מדגיש, שמקבלים אצלנו הנחה בכל הסניפים. מה שאני אוהב לראות בעיקר כשאני נכנס לפיק של הצהריים, זה לראות בצד אחד יושב עורך דין מהשורה הראשונה של מדינת ישראל, מצד שני את המוסכניק שאני הכי אוהב שמטפל לי באוטו. כולם אוכלים שניצל אותנטי, פשוט ועממי, טעים וחם, קמים מרוצים ולמחרת באים שוב. אני לא כל כך מכיר האמת את המסעדה הזאת, אני רוצה להיות ישר איתכם. אני אוכל פה רק 8 שנים יום-יום. האוכל פה טרי, יוצא דופן, מאוד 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 טעים. ממליץ לכם על הסלט, בזכותו, כמה אני שמן, ירדתי 40 קילו. אני רוצה להזמין אתכם לאחד הסניפים של שניצליין, לטעום את השניצלים הייחודיים שלנו, האותנטיים שלנו, באהבה גדולה.